תודה שאתה איתנו. קח אותנו קודם כל לעיניים של לוחם הימ"מ שמגיע לזירה כזאת כל כך מורכבת, מה הוא חווה? ברשותך נתחיל טיפה במשהו גדול יותר לפני שנגיעים ללוחם, זה המודיעין המדויק שמחויב במקרה הזה. זה שילוב כוחות מדהים בין ימ"מ, שב"כ, צבא, המעטפות, בכל הבחינות יש כאן בהחלט תזמורת שמנגנת ומנגנת היטב. ועכשיו לגבי הלוחם, הלוחם מגיע עם אדרנלין גבוה, הוא כל הזמן חוזר בראש על הפעולות שהוא צריך לעשות בהתאם למודיעין שיש לו ולשטח, והוא צריך לראות איך הכל מסתדר, מתלבש, ובסוף צריך להבדיל פה בין מחבלים לבין בני ערובה. זה רמת מקצועיות מאוד מאוד גבוהה, שהימ"מ הוא מקצוען בתחום הזה. ולהגיע למצב שבו אתה פוגע רק במחבלים, אין שום פגיעה אגבית, ואתה מחלץ את החטופים בריאים ושלמים, דורש שנים של אימונים, שנים של עבודה משותפת ביחד עם השב"כ, וזה ברגע האמת, כמו שראינו, זה בהחלט עבד. אבל בכל זאת, אתה יודע, אי אפשר להתעלם מהנתון של אזור כל כך צפוף, רווי באוכלוסייה אזרחית. לא פלא שהמבצע הזה זכה לכינוי מבצע הירואי. לפעול בסביבה כאוטית, כמו שהם פעלו בה, זה בהחלט מקדם מאוד מאוד גבוה של מורכבות. ויש הבדל גדול אם הסביבה היא שקטה, סטרילית, ואתה רק עובד על היעד עצמו, שזה גם לא פשוט, אבל זה הרבה יותר פשוט מהמקרה הזה. וכאן יש גם את אלמנט ההפתעה, הרבה דברים יכולים להשתבש בדרך אל היעד, וגם כשאתה נכנס פנימה, וגם אחר כך עם כל הסיפור של החילוץ, פה באמת הצבא נכנס לפעולה עם מעטפת מאוד מאוד תומכת, אינטנסיבית, גם של יחידה מיוחדת שסוגרת את המעגל החיצוני, כלומר עם הגב לימ"מ, עם הפנים החוצה, וגם המסוק שנוחת קרוב, וגם עם כל המערכת הצבאית שיודעת לבודד את הסביבה מבחוץ. יש פה הרבה דברים שיכולים להשתבש, אבל כפי שראינו במקרה הספציפי הזה, הצליחו להגיע למצב ששום דבר לא משתבש, והתוצאה היא בהחלט תוצאה של לא פחות מ-10. וכאן צריך לומר, באמת להוריד את הכובע ללוחמי הימ"מ, שזה הרגל המסיימת, עם השב"כ, יחידות מבצעיות שעובדות צמוד במאות מבצעים, גם בשגרה, וגם עם הצבא, וגם היחידה שלקחה את הימ"מ פה, שזה יחידת הניוד הצהלית, 551, גם עשו כאן עבודה נהדרת, אז בהחלט מגיע שפו לכולם. לגמרי, ומה עובר בראש תוך כדי הביצוע? האדרנלין הוא ברמה גבוהה מאוד, אבל לא ברמה שמשבשת לך את הפעילות, היא לא גורמת לך לרעד בידיים, אני מדבר על לוחמים מיומנים. ואתה מחפש, כל החושים דרוכים, כמו חדול בר, כדי לאתר את המחבלים, לפגוע בהם, ולפעמים מדובר פה על טווחים, על הפרשים של סנטימטרים בודדים, שאתה לא פוגע בפני ערובה. אלה האימונים, זאת המקצועיות של הימ"מ, לצד עוד יכולות רבות בימ"מ. להרכיב ימ"מ אחד, אתה צריך לראה, זה 4-5 יחידות, כי הכל כבר אין-אוז, כן? הכלבים זה של הימ"מ, והחבלנים זה של הימ"מ, וכל האלמנטים האחרים מסתערבים. ראינו אותם עובדים בג'נין בצורה יפה מאוד. כן. ולכן גם במקרה הזה, בהחלט כל היכולות האלה באו לידי ביטוי וסיימו את המבצע הזה בצורה יפה מאוד. מילה לתחושת הסיפוק במבצע כזה, כשיוצאים החוצה ורואים את התוצאה למעשה. בשמיים. זה ממש, הלב מתפוצץ מגאווה, ואני בטוח שרמת הסיפוק של הלוחמים האלה שמצליחים לחלץ את בני ערובה בשלום, היא בשמיים, ואין ספק שנכתב פה פרק מפואר בתולדות הימ"מ. אני גם מזכיר שבסופו של דבר, מפקד הימ"מ, שהוא מנהל את הפעולה כולה, הוא בעצמו אף שכול איבד בן באירועי השבעה באוקטובר. הוא יודע לנטרל את זה, יודע להישאר מקצוען.
לא, לא, לא טריוויאלי. ופה בהחלט המקום גם, גם לשלוח תנחומים למשפחות השכולות. רק אתמול נהרגו לנו שני לוחמי יחידת עילית של מגלן, לשלוח חיבוק למשפחות שלהם ספציפית, ובכלל לכל המשפחות השכולות. החלמה מהירה לכל הפצועים, ושנראה את כל החטופים בשלום, במהרה במקומנו. אמן ואמן. זכינו שאלו הם בנינו. ניצב בדימוס, זוהר דוד, תודה רבה לך על הדברים האלה. זהו, ורק... כן? במילה אחרונה, באמת, בבקשה. האחדות שלנו יותר חשובה מהכל. די לפלגנות, די לשיסוי, די לשיסוע. אנחנו כולנו חייבים להתאחד ביחד, מכל הכיוונים, מכל הזוויות, למען מטרה אחת, והיא המשך קיומו של עם ישראל במדינת ישראל. אין ויכוח. אי אפשר שלא להסכים.